אתה יכול בבקשה לאחל לחברה שלנו יום הולדת? מה קוראים אותה? חן. ומה היא לומדת? היא לומדת רפואה בפראג. יש לי קודם כל שאלה לחן הרפואה. כואב לי הרגל, אני לא יודע מה לעשות. אני אאחל לכן שיהיה לה מזל טוב, שיהיה לה בהצלחה, שתמצא ושתצליח ושתחפור פחות. בורות, לא בלימודים. מה את מאחלת לחברה שלך? אני מאחלת שיהיה לה שנים של שפע, הצלחה, בריאות. סתם, אנחנו מאחלים לך חיבוקים גדולים. היי חן, אני כאן באפריקה והאינטרנט פה גרוע, אז זה יהיה ממש קצר. אז שיהיה לך המון מזל טוב עד 120 ובהצלחה בכל מה שתעשי. זהו, אני מקווה שנתראה בקרוב כשנגיע לארץ. ביי בינתיים. אמורה, יום הולדת שמח, זה מה שיש לי להגיד לך. מזל טוב, זהו. סתם. כפרה עלייך, אני מאחלת לך הכל, באמת הכל אני מאחלת לך. שיהיה לך הכי טוב והכי כיף, ואושר ואהבה והצלחה ובריאות, ושמחה וששון ורינה וגילה ודיצה. ואני מחכה כבר שתחזרי לארץ ושנחגוג לך את פסטיבל יום ההולדת של חן ה-25. ויהיה פה כיף, ואני אוהבת אותך מלא, מנשקת, מחבקת, מתגעגעת, וזהו, מת עלייך. חן, הרבה מזל טוב לרגל יום הולדתך, אני קצת מתרגש. גדלת כל כך מהר והשנים עברו, לא שמנו לב אפילו, כל כך עברו מהר. זהו, בהצלחה, הרבה אושר ואושר, הרבה ניתוחי צפרדעים ועכברים, שיהיה הכל לטובה. זהו, פה מתגעגעים אלייך. כן. חנוש, מה העניינים? מזל טוב, אוהב אותך. תעשי רק מה שאת אוהבת. מגיע לך את כל העולם הזה רק על האמביציה שנסעת לחול, ואת השליחה שלנו שמה. מת לבוא אלייך לפעם שנייה, שנעשה כיף ונשתגע, כמו שאנחנו יודעים, ביי ביי. חנוש, יפה שלי, מאחלת לך המון מזל טוב, תהני ביום הולדת, תדעי לך שאת ממש חסרה לנו, ומאחלת לך הרבה בריאות, אושר, הצלחה, ואני אוהבת אותך. השיר לחיי תאילנד.